אנחנו ממשיכים לעקוב אחרי מאבקם של 80 הילדים החולים בניוון שרירים מסוג SMA, במאבקם למימון התרופה שתציל את חייהם, שעלותה בשנה לכל חולה כ-2 מיליון שקלים. שלום לאורן כץ, ששתי בנותיו נאבקות על חייהן. שלום. דנה, אני אתחיל איתך. רגע ההכרעה מתקרב. התרופה אמנם קיבלה את הדירוג הגבוה ביותר. את אופטימית היום? כן, אני מאוד אופטימית ואני מאוד מקווה לקבל את התרופה. אורן, שתי בנותיך חולות, איך מסבירים להן את המצב המורכב הזה? אנחנו בעצם, כל הבית פה בעצם, הוא כבר כמה חודשים סביב כל הנושא הזה. אז אנחנו היום ממש חיכינו לשמוע את הדירוג הגבוה שקיבלנו וציפינו. אני חושב שהמשפחה מאוד מוכנה. אנחנו ממש ממש רוצים להיות כבר אחרי הטיפול הראשון. כן, והדירוג הגבוה בעצם מבטיח את הכניסה של התרופה הזו לסל הבריאות? בדרך כלל כשיש דירוג כזה גבוה, התרופה נכנסת. במקרה שלנו יש לנו גם הבטחה משר האוצר, שהוא ייתן גיבוי כלכלי למתן התרופה לכל 80 חולי ה-SMA, אז אני חושב שאנחנו במצב טוב. דנה, בואי תספרי לנו למה את מצפה. איך היית רוצה שהחיים שלך יהיו אחרי הטיפולים? אני רוצה שאני אהיה עצמאית ואני אוכל לאכול לבד, לשתות לבד, כמו שאני לא יכולה עכשיו. אורן, בטח כשאתה שומע את זה בדיוק כמונו, הלב נחמץ. כן, ברור. אנחנו פה, כמו שאמרתי, כבר כמה חודשים נלחמים באמת. אנחנו, כמו כל הורה ששומע אותנו עכשיו ורואה אותנו, יודע שהוא יעשה הכל בשביל להציל את הילדים שלו. אנחנו מאוד מאוד מצפים להיות כבר בתהליך עצמו, ואנחנו מאוד שמחים שהוועדה באמת היום לקחה את ההחלטה הזאת שאמורה להוביל אותנו למתן התרופה במהירות האפשרית. נאחל לכם בריאות והצלחה, אורן ודנה. תודה רבה לכם. תודה. תודה רבה.